היי, אני אדר ואני שחקנית ואני מכירה ועובדת עם עמית כבר למעלה מ-12 שנה. לשמחתי, זכיתי ואני זוכה לעבוד איתו במגוון של סרטים וקליפים ופרויקטים של דיבוב וקריינות, ובאמת כל פעם מחדש זה פשוט חוויה. כי גם עצם האולפן המהמם והכיפי והנגיש, ותמיד תמיד תמיד נכנסים ויש חיוך ענק ותחושה מדהימה ואווירה כיפית כל כך ומקצועית. מקצוענות שאין לה, אין לה תחליף. והאמת שלאחרונה באמת עבדנו בשני פרויקטים ממש חשובים. אחד של מרכז דוידסון, אני עשיתי שום קריינות, ועוד אחד שעשיתי בו דיבוב, פרויקט ממש סופר חשוב למגזר החרדי. וזהו, פשוט בחירה הכי טובה שיש.